אנחנו לעניין הבא 90 שנה להיווסדת החוק רעננה בשנה הבאה ולקראת הגיל המכובד הזה של העיר תיפתח במוצאי שבת בבית יד לבנים בעיר תערוכת סיור שאחד מן המשתתפים בה הוא מר צבי נדב יש לו עבר והווה עשירים בוודאי גם עתיד מר נדב הוא חבר מועצת העיר רעננה ובמשך 35 שנים ניהל את המחלקה האומנותית בטלוויזיה החינוכית. ערב טוב לך מר נדב. ערב טוב. אני מניח שאם הקדשת את עיתותיך לציור פינות בעיר רעננה, משמע שהעיר הזאת קוסמת לך, אתה מאוד מאוד אוהב אותה. העיר uh, היא נהדרת, היא uh, משרה uh, אווירה של רוגע על התושבים, הרבה ירק, הרבה גינות, ואני הוקסמתי במיוחד uh, מהנופים שלצערי הרב אה, עשויים, עלולים להיעלם. בכל אופן אה, הייתה כאן יוזמה נהדרת של בית ספר לאומנות הסטודיו ביחד עם אגף התרבות של העירייה אבל הסטודיו יזם את זה אה, שארגנו אה, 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 תערוכה ובעצם נתנו הזדמנות לציירי, ה, לציירי העיר וב, מיוחד לציירים של הסטודיו, אה, לצייר את העיר. רעננה עיר מצוירת, הייתי אומר גם עיר מציירת. כן, אבל ציוריך הראשונים, אני אלמד, מר נדב, היו בבלגיה, משום שאתה חב לבלגים את חייך מתקופת השואה. אה, זה נכון, אה, הנוף של ילדותי הוא כפר קטן בהרדן עם הבלגים, אה, נוף שקצת דומה לגליל. Uh, שם כילד עירוני uh, נחתתי בפתאומיות בחיי כבר uh, והוקסמתי גם מהטבע, מחיות הבר, מההרים, ומהאנשים הנהדרים שהסתירו אותנו uh, ועיסבו אותנו כילדים נוצרים. Mm -hmm. שם uh, נוצרה אהבה הראשונה לנוף והאהבה הזאת ליוותה אותי כל החיים וגם כמובן אני אסיר תודה, אני חושב שהכפריים האלה הם נהדרים. חזרתי לכפר לא מזמן, אחרי 65 שנה עשינו מפגש של תלמידי בית הספר הכפרי. ואני נוסע בעוד ארבעה ימים עוד פעם לצייר את הכפר. אז אולי הם יציגו שם את הערוכה של רעננה בכפר הקטן לא, הזה בבלגיה. לא תהיה, בעיה. לא תהיה ראש בעיה, המועצה, ראש המועצה שם מאוד התלהב שחבר מועצה מרעננה מגיע והוא גם אומן. וגם ילד שחב את חייו כן, לתושבי הסביבה. זה ברור. מר נדב, רעננה ידועה כעיר נקייה מאוד, אולי העיר הכי נקייה בישראל. השאלה שלי היא אם הסדר והניקיון ברעננה למשל הם הם שיכולים להיות מקור להשראה או דווקא שכונות מוזנחות לא כל כך נקיות, אולי הן דווקא נותנות השראה לאומן, תשכיל אותן. ברור שהעוני הוא ציורי מאוד, רחובות נפולי עם הכפיסה בחוץ, כן. אבל מה שיפה ברעננה זה שרעננה נשארה עדיין עם אווירת המושבה, עם הדקלים התמירים הגבוהים שבזמנו היו שותלים כדי לסמן, לסמל זוגיות. בין uh, uh, התושבים שהיו בונים בית, uh, הפרדסים שעוד ישנם, uh, ויש כל כך הרבה שרידים מרעננה הראשונית, מהמושבה, והתושבים מאוד קשורים uh, לאספקט הזה של העיר. כן. אנחנו לא רוצים שהיא uh, <laughs> תיאפר יותר מדי לכרך, כן. יותר מדי מהר. ברור. רעננה מודה לך, ולא רק רעננה. <laughs> <laughs> אני מאוד מודה לך, מר נדב. תודה, תודה רבה. רבה. תודה ערב טוב לך.